עכשיו הוא חצר המריצת ריוס, עזרה בצד ימין, טורג'מן בצד שמאל, הכדור לטורג'מן, אין נבדל, לא התעמוד לשער, טורג'מן, שער! אחת אפס, מכבי חיפה, אלון טורג'מן עם השער השני שלו העונה, מתפרצת כמו בספר, ההגנה של ביתה ירושלים פרוצה, היו כמה אופציות של מסירה, והכדור מגיע לטורג'מן והוא לא מתבלבל, שער מצוין שלו, ואחת אפס לירוקים. אז בוא ניתן את הקרדיט לריוס, דיברנו עליו בדיוק לפני דקה, אמרנו איפה ריוס, תראה איזה כדור, עם הפלש, תסתכל. איזה יופי של כדור, איפה אלי דסה עם הסגירה על אלון טורג'מן? היה אופסייד או לא היה אופסייד? לא, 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 לא. אני בספק, מי שרצה לראות זה שוב אולי בעזבית הרחבה. לא היה אופסייד, לא היה. אלון טורג'מן בשקט נפשי נותן כדור לפינה רחוקה.